היי חברים, שמי אנטולי, טוליק. מי שלא ראה את ההרצאה הראשונה זה אני, וזה השותף שלי שהביא איתי את הקורס הראשון בארץ לאפליקציות ליזמים. אחרי ההרצאה הראשונה היה המון שאלות לגבי איך אנחנו עושים את זה, עלויות, וכמה מסוכן העסק הזה מבחינה כלכלית, האם צריך להשקיע הרבה, לא צריך להשקיע הרבה. אז החלטתי קצת לראה לכם דוגמאות למשחקים שאנחנו מייצרים ב-100-200 דולר, לפעמים פחות, שכל אחד מכם יכול לעשות, ובדרך כלל לחסות את ההשקעה אחרי יומיים שלושה, שזה משהו שלא קיים בשום עסק. אז עשיתי לכם קצת דוגמית איך נראית אפליקציה שמייצרים אותו בסכום כזה. אז ככה, איך מייצרים משחקים ב-100-200 דולר, כולל תכנות ועיצוב. אוקיי? קונים קוד פשוט. אוקיי, אתם שואלים איפה קונים קוד פשוט? זה מה שתלמדו במהלך הקורס, אבל היום יש קודים פתוחים לכולם שאפשר לקנות, יש עליהם ביקורות, אתם יכולים לראות. אנחנו גם נביא לכם במהלך הקורס, מי שירשם, קוד מתנה. אבל גם אתם תלמדו איך לבדוק ואיך לקנות לעצמכם את הקוד הנכון. זה דוגמה למשחק שרץ מאוד טוב היום, נקרא 2048. מי שקצת מכיר את המשחק יודע שמה שהוא רואה כרגע במסך זה בעיקרון המשחק. אוקיי? מסך שחור עם... פה עשינו מפלצות, זה שדרוג אפילו לקוד, בדרך כלל זה רק מספרים, שזה אפילו יותר פשוט. אז כל מה שצריך לעשות פה זה להחליף כ-10 דמויות. אוקיי? שזה אם תזכרו מעצב יעשה לכם את זה תוך כמה שעות. ואופציה אחרת זה לקנות תמונות מוכנות, שזה גם תלמדו איך לעשות. יש אתרים כמו שאטרסטוק, דרימסטיים, אתרים שפתוחים לכולם לקנות תמונות. זה עוד דוגמה לקוד מאוד מאוד פשוט של חיבור, נקרא קוד של פלו, משחק שמאוד מפורסם זה פלו פרי. שוב, אותו עיקרון, או לקנות דמויות או להשכיר מעצב. לקוד זה טיפה יותר תצטרכו מעצב, לקוד הזה אין צורך מעצב, מי שיודע טיפה ידע בסיסי בגרפיקה, אם לא אתם יכולים לקחת. שוב, קודים פשוטים. דרך אגב, הקוד של הפלו זה קוד שינתן למי שירשם לקורס בחינם, אוקיי? משהו ככה להתחיל את העסק בכיף. יש לכם קוד, אתם לא יודעים לתכנת, אתם לא יודעים לעצב, אתם צריכים עובדים ועובדים זולים. איפה תמצאו עובדים זולים? אתם שואלים, בארץ רוב הסיכוי לא תמצאו עובדים זולים, מכיוון שהמתכנתים ומעצבים בארץ נורא יקרים. אתם תמצאו את המעצבים ואת העובדים הזולים במזרח אסיה. מה שאתם רואים פה, מי שקצת לא מכיר דגלים, זה בנגלדש, פקיסטן, הודו. זה מדינות שמאוד מאוד מאוד חזקות באוטסורסינג, ויש בהם מציאות, אנשים שפה היו עובדים בשביל 20,000 שקל, עובדים שם בשביל 500 דולר לחודש, אוקיי? והם מבסוטים מזה. זה לא משהו שחס וחלילה אתם מנצלים מישהו, אתם הפוך, נותנים למישהו פרנסה שיוכל להכיל את המשפחה שלו. איפה אתם מוצאים את זה? אתרי אאוטסורסינג, יש אתרים כמו אודסק, אילנס, אתם תלמדו איך להירשם לאתרים האלו, איך למצוא באמת עובדים, איך לפרסם, אבל באופן כללי זה עובד ככה. אתם מפרסמים מודעה, פונים אליכם אנשים, אוקיי? אתם מפרסמים כמובן מה אתם מוצאים מודעה, מה הדרישות שלכם, כמו כל מודעה שפרסמים בעיתון, רק באינטרנט, אוקיי? אתם יכולים אחרי שמישהו פונה אליכם לראות... מבחינת הבן אדם עצמו, מה הוא עשה, היסטוריה עליו, מה המעסיקים האחרונים אמרו עליו, ביקורות. יותר טוב מאשר נגיד בארץ, שיותר קל לזייף שם, אי אפשר לזייף ביקור כל כך. אתם פוגשים את המעמדים, כמובן שזה לא פנים לפנים, זה הכל באינטרנט, בסקייפ. מדברים איתם, בודקים, שואלים קצת על עצמם. שוב, דברים של ראי אנשים זה משהו ש... תוך כדי הזמן אתם תלמדו ותשתכללו, תעשו את זה יותר טוב.
אתם שואלים את עצמכם איך אתם בלי שום ידע בנושא תדעו לראיין אנשים לידע מסוים? בהתחלה זה לא פשוט, אבל שוב, אם הניסיון אתם לומדים, תעשו כמה מנות בהתחלה בשביל הכיף, בלי אפילו לנסות לקחת מישהו. תתאמנו. זה מה שעשיתי בהתחלה, וזה מאוד שיפר את היכולת של לראיין אנשים. אוקיי? עד שאתם מוצאים את האחד. אתם לא צריכים למצוא 10 מתכנתים לעבודה, אתם צריכים מתכנת אחד שאתם חושבים שהוא מתאים. צריכים מעצב אחד שהוא חושב שהוא מתאים. תנסו למצוא אנשים גם שהם לא יקרים לכם מדי, שאתם יכולים לרוץ איתם לאורך זמן. אז ככה הם גם ידעו את העבודה וגם ידעו את הקוד. אתם תבינו למה זה כל כך רווחי לעשות את זה בצורה הזאת, של לקנות קוד, לעצב. העניין פה שזה כל כך רווחי, זאת בעיקרון הנוסחה. קוד פשוט וזול היום עולה בשוק סביב $200, אוקיי? לא יותר, לפעמים טיפה פחות. עובדים זולים, חייבים עובדים זולים, כי אתם לא תוכלו להחזיק עמדים, עובדים שלכם יהיו יקרים מדי. לצורך העניין, מעצב צריך לקבל בין $8 ל-$15, לא יותר. סליחה, זה מתכנת. מעצב, אנחנו לא משלמים יותר מ-$11. יש יותר מבחר בנושא הזה, כי מתכנתים פשוט יותר יקרים, מתכנתי מובייל. וחזרה לתהליך. זה תהליך שנקרא רסקין, שתלמדו עליו. פשוט חוזרים על תהליך לצורך העניין את המשחק הקודם שבדקנו אותו. אתם יכולים לעשות את זה עם מפלצות, יכולים לעשות את זה עם חיות, יכולים לעשות את זה עם פירות, וכך הלאה. זאת אומרת, הקוד כבר נקנה, ואתם רק צריכים מעצב מתכנת, אתם יכולים מעצב לעשות את המשחק, ומתכנת שרק עושים את התמונות, יחליף את הפרסומות שלכם, ודברים שעוד ילמדו שיש לעשות, לא יותר מ-100 דולר לקוד כזה, ואני מגזים. זה בשביל מי שמתחיל 100 דולר, במי שמנוסה הוא גם עושה את זה ב-60-70 דולר. אוקיי? משחקים פשוטים, יותר מהיר לעשות, יותר קל לעשות, יותר, פחות סיבוכים, ויותר ערך בשבילכם. מהניסיון שלנו, אין כל כך הבדל בין משחק פשוט למשחק מסובך ברווח, לפעמים ההפך. אוקיי? זה הכל, ככה זה עובד. אם אתם תלמדו לעשות את זה לפי מה שאנחנו מלמדים, אתם תעשו את זה טוב. השמיים הם הגבול, אתם פשוט צריכים לעבוד יסודי, ללמוד, ללמוד, ללמוד. אתם תקבלו את כל הכלים בשביל לעשות את זה אצלנו. זה הכל. ייצאו בקרוב עוד הרצאות בחינם שתלמדו את הנושא. יכול להיות שתלמדו את זה בלי הקורס גם, תעשו את זה. ממליץ לכם לעשות את זה מסודר, כי הכסף שאתם תפסידו בהתחלה לנסות לעשות את זה בדרך לא נכונה ולעבוד בדרך לא נכונה, הוא יהיה יותר מעלות של ההכשרה שלכם. כמובן לבחירתכם. אם יש שאלות, נא להשאיר פה למטה בבקשה בדף הודעה. או לשלוח לנו אימייל ל-appninja@gmail.com. אתם יכולים לשלוח לנו אימייל לשאול לגבי משהו לגבי הקורס. מתי, איך, מתי הקורס הבא. אני לא יודע מתי אתם בדיוק קוראים את ההרצאה הזאת. אז אנחנו פותחים קורס כל תאריך מסוים ברגע שמספר אנשים. קורס כמה שאתם מותקן לתאריך, אנחנו מקליטים ממש מיוחד בשביל אנשים לכל קורס בנפרד, כמעט לחלוטין. זה הכל. אני מאמין שמי שרואה את זה כרגע זה מישהו מתעניין בעולם אפליקציות, מתעניין להיכנס לזה בעלות נמוכה, בלי סיכון. אם אנחנו מדברים פה על השקעה של כמה מאות דולרים, זה לא סיכון בעולם העסקים. אז יש לכם פה הזדמנות חד פעמית לעשות את זה עם כל ההדרכה שבעולם והכי נכון שיש, ולדעתי כל אחד שרוצה יכול להצליח. הדבר היחיד צריך רצון גדול, אנגלית בסיסית, וזה הכל. שיהיה לכם בהצלחה, אני פה לשירותכם, שאלות, מוזמנים לשלוח מיילים. הקורס אינו, דרך אגב, גם בעברית וגם באנגלית וגם יכול שיהיה ברוסית. אוקיי?
אז אם אתם רוצים לשאול, בבקשה לשלוח מייל. תודה רבה לכולם, ושיהיה לכולם יום מקסים. בהצלחה.